היום הזה, כיכר הנשרים, היה הכי מסוכן בעיר מעל אדומים. היו תאונות, ולא קצת תאונות, הרבה תאונות. מה הייתה הבעיה? בגדול, מעברי חצייה יותר מדי גדולים. ואז תושבי מעל אדומים, נהגים שלנו, לא בדיוק עצרו במקום שמותר. לפי חוק חדש שעבר לפני חצי שנה, עד שבן אדם הולך רגל לא עובר על המדרכה, אסור לנהוג. ואז אנשים עמדו, עברו מצד שמאל, מצד ימין. לא פעם אחת אני עמדתי וראיתי מה הולך פה. הוספנו מעברי חצייה, קיצרנו מעברי חצייה, בנינו מפרצים כאלה קטנים מכל מיני צדדים, שבן אדם לא צריך ללכת יותר מדי. מתי שמאגם, אנשים נסו לאגם ורצו לצאת מכיכר הנשרים, הייתה בעיה קשה, למה? כל מי שבכיכר לא נתן לי לעבור. אז אנחנו עשינו פנייה ל-0306, למגדים וגם צמח השדה, פנייה ימינה, אז חצי מתושבים אנחנו פתרנו בעיה, פשוט 50% מי שהיה במקום הזה, פתרנו בעיה, פנייה ימינה. אמרנו, אם כבר אנחנו עושים שם פנייה, בוא נעשה גם ליד עירייה. אז עשינו גם ליד עירייה ימינה, שכל בן אדם שלא צריך לעמוד בכיכר, הוא פונה ימינה בלי לעצור שנייה אחת. שיוצאים מצמח השדה, היה מקום לנסוע לאוטובוסים, רק מקום ימינה לאוטובוסים. אנחנו פתחנו לכל התושבים. אם כבר מדברים על תחבורה ומה הולך, אז אני יכול להגיד שממש מצוין הולך עם האוטובוס 129 שנוסע למלחה וגם לבית חולים הדסה. אנשים כבר לאט לאט נכנסים. אנחנו עכשיו עובדים על מאוד מאוד קשה שלתת לאנשים קצת לנשום. למה? כי יש פה הרבה מאוד אוטובוסים ומסעיות שנמצאים בעיר מעל אדומים, ואנחנו מנסים לאט לאט להוציא אותם למקומות שאנחנו נתנו לאנשים. אנחנו ביום הראשון, יום שני, אנחנו נקבע סופי איפה אפשר לעמוד, איפה אסור לעמוד, ואז אנשים בלילה שלא יכולים, בלילה מתי שמסעית יוצאת לעבודה ב-3-4 בבוקר, ומצפצפת ועושה בלגן ומדברים וצועקים במסעית כמה אנשים, אני רוצה שאנשים שגרים במעל אדומים יכולים לישון בלילה כמו שצריך.